שכל הזמן מדברים איתי עליו, שהוא עושה אספות עם השיחת סקייפ הזו, ואני אומר, איך יכול להיות שרוני, ואני מכיר את רוני, אני זוכר, ינקלה הבא מדבר, והייתי רואה את הפנים שלך, וינקלה ועוזי מור דברים, ואני רואה את הפנים שלך, עכשיו אני מדמיין שאתה יושב, ויואב קץ בסקייפ, אה, חבר'ה, תתעוררו למחר, לא, אני לא בוא. ספר לך מה, ספר לך מה. אני חייב רק לראות אותך ברגע. בסוף. אתה יודע, היה תקופות, הייתי מרגיש כאילו הקבוצה, הייתי חושב שכאילו הקבוצה היא שלי, הקבוצה היא לא שלי, אני מאמן, ואם אני עושה שניים, שלושה הפסדים, אני הולך הביתה, ויש בעלים והקבוצה של הבעלים. זה אחד. שניים, מאוד מאוד חשוב שהבעלים יהיה קרוב לקבוצה, וירגיש שייך, ויהיה מחובר לשחקנים, ויואב עובד בחול. ובוא נגיד אני חושב שגם אמרתי לו את זה, בשיחה השניים הראשונים שהוא עשה זום, אני ראה לי טיפה מגוחך, כאילו מדבר עם השחקנים. מצד שני, אני נחשפתי למשהו שאני לא הייתי עושה אף פעם, התחלתי אני לעשות אותו בזכותו, שאתה יושב עם שחקנים, ובהתחלה צוחקים ומסתלבטים, ואז אתה שואל מישהו, יניב, מה אנחנו צריכים לעשות מחר? הוא שואל? כן. מה אתה חושב? מה, ואז שחקן אומר, חשוב שנהיה ביחד, חשוב שנתאמץ. לא, אני לא שורד אספה כזו, רוני. אני לא יכול, זה נראה לי מצליח ש... רגע, גם להיות ביחד בפורום של קבוצה ולצחוק ולסטלבט זה גם נחמד. וגם אם אתה עושה החוצה ועושה סטלבט זה גם יפה. יש בזה משהו. וגם אם אתה לוקח אחרי זה את החיבור, ואני עם הזמן למדתי שיש בזה דברים יפים. תשמע, אתה יודע, רוני, אתה השתנית לגמרי.